תמיד חלמתם על בית פרטי משלכם, מרחבים טובלים בירוק, נוף, אוויר צלול. וגינה רק שלכם. תמיד חלמתם לגור במקום חדש, אבל קרוב ליישוב מבוסס, רגוע ושקט, אבל לא רחוק מהמרכז. תמיד חלמתם לחיות ולגדל את ילדיכם בקהילה צעירה ודינמית, בלי לוותר על מוסדות החינוך הטובים ביותר ועל חיי קהילה מגובשים. היום החלום שלכם יכול להתגשם. היום לחלום שלכם יש שם, רמת אלקנה. על גבעה מדורגת וירוקה, צמוד ליישוב אלקנה הנושק לשרון, במרחק של רבע שעה מהמרכז, הולכת ונבנית שכונה ברמה אחרת. הולכת ומוקמת קהילה חדשה המגשימה לכם חלום. על מגרשים בני 250 מטרים הולכים ונבנים בתי החלומות צמודי הקרקע של רמת אלקנה. סטנדרט הבנייה הגבוה מתחיל מבחוץ פנימה, תוך שימת דגש על פיתוח סביבתי בגימור מושלם. הרחובות המוארים, המדרכות המעוצבות ודרכי הגישה הפרטיות לגינה ולבתים יסבירו פנים כבר בכניסה לביתכם מחדש. הבתים והגינות הפרטיות של רמת אלקנה נבנים עבורכם, בדגש על מפרט טכני עשיר ומפנק, בעיצוב אדריכלי מודרני ובהתאמה אישית לצורככם ולטעמכם. עשרות משפחות צעירות ואיכותיות, ממש כמותכם, כבר רכשו דירה ברמת אלקנה והבטיחו את מקום מגוריהם בשכונה החדשה. הם הקימו גרעין ראשוני ועמדו על קווי היסוד בקהילה הנבנית והולכת, השמה דגש על חיי קהילה תוססים לציבור הדתי-לאומי, הכוללים 2 בתי כנסת בשילוב איכות חיים ודרך ארץ. התגבשנו קבוצה של רוכשים להקים עמותה, כדי שהיא תדאג לכל צרכי הציבור, בית כנסת, מניין ספרדי, מניין אשכנזי. בתוך המתחם הזה יהיה גם אולם אירועים עבור הקהילה, ובתוך המתחם כולו יהיה גם גני ילדים. אנחנו כבר 2 מחפשים מקום לבית שלנו. חיפשנו בצפון, חיפשנו גם קצת בדרום, והבנו באיזשהו שלב שממש לא רחוק מביתנו, פה באתר גנים בפתח תקווה, יש מקום שיכול מאוד להתאים עבורנו. הוא לא מאוד מרוחק, הוא לא מצריך אותנו לעזוב את מקומות העבודה הנוכחיים שלנו, כך שהמעבר השינוי הוא לא דרסטי. יחד עם זאת, אנחנו משנים אווירה, אנחנו עוברים ליישוב קהילתי, לבית פרטי, ומצאנו שזה המקום הכי נכון עבורנו. סוג האוכלוסייה שבאו לגור כאן זה מהקהילה אנשים דתיים לאומיים שרוצים לשפר את איכות חייהם, לגור כאן בבתים צמודי קרקע, יחד עם דגש על הפיתוח הסביבתי, שכונה שתהיה באפיון מאוד אקסקלוסיבי. הסביבה השקטה והבטוחה משלבת מפרט אידיאלי לגידול ילדים. פארקי שעשועים, גני ילדים וקאנטרי קלאב ובו בריכה, חדר כושר, סאונה ופעילויות לבריאות הגוף והנפש. גם מרכז קניות מגוון ייבנה במקום, והכל בכדי ליצור עבורכם סביבה אינטראקטיבית לחיי משפחה נוחים ואיכותיים. בשלב הראשון, המוקם כעת, נבנים 78 בתים, המיועדים להתאכלס עד סוף שנת 2012. בשני השלבים הבאים, המאושרים כבר, ייבנו 112 יחידות דיור נוספות, שיהוו אבן נוספת בבניין קהילת רמת אלקנה. קהילה לאנשים שמבינים ברמה. רמת אלקנה, לגור ברמה אחרת. אם אתם משפחה דתית-לאומית, תורנית, שחשוב לכם חיי קהילה תוססים ואיכותיים, אז אני מזמינה אתכם להצטרף כמונו לשכונה.